התובנה המקובלת לגבי יחסי ישראל ארצות הברית היא שארצות הברית מעניקה וישראל נתמכת ומקבלת. אבל במחשבה שנייה, מדובר למעשה לא בסיוע חוץ, אלא בהשקעה אמריקאית בישראל, המניבה לארצות הברית תשואה של מאות אחוזים מדי שנה, התורמים לרווחה של ארצות הברית כמו גם לישראל. בשנת 1991, עם תום מלחמת המפרץ הראשונה, נכחתי באירוע של הממסד הביטחוני בוושינגטון, בו נאם מי שהיה אז מזכיר ההגנה האמריקאי דיק צ'ייני, לימים סגן הנשיא האמריקאי. המשפט הראשון של דיק צ'ייני באותו אירוע היה, תודה רבה ישראל על שהשמדת את הכור הגרעיני העיראקי ב-1981, שחסך לנו האמריקאים מלחמה גרעינית על המחיר שלה, על חיי האדם שלה בשנת 1991. זו דוגמה אחת מני רבות מהתרומה של ישראל בכל אחת מהמלחמות שלנו לאינטרסים האמריקאים. דוגמה, 1967 נחשב על ידינו ובצדק כניצחון צבאי גדול. האמריקאים רואים זאת כתרומה אדירה לאינטרסים שלהם ומניעת אסון קטסטרופה לאינטרס האמריקאי. משום שבשנת 67 למעשה מנענו מהנשיא המצרי נאסר להגשים את המאוויים שלו שהיו להשתלט על תימן, משם על סעודיה ולהנחית מהלומה עזה לאינטרס האמריקאי ולהניח לסובייטים להתפשט בחצי האי ערב מזרח התיכון. כל זה נמנע עקב מלחמת ישראל ב-1967. ב-1970 האמריקאים היו בצרה צרורה כאשר הצבא הסורי הנתמך על ידי ברית המועצות פלש לירדן החלשה מסוריה. האמריקאים לא יכלו לסייע לירדן עקב הבוץ שלהם בווייטנאם, לאוס וקמבודיה. הנשיא האמריקאי ניקסון טלפן לראש הממשלה גולדה מאיר, הבהיר לה את האיום המשותף לישראל וארצות הברית. תוך 24 שעות גויס כוח צבאי ישראלי לגבול המשותף של ישראל, סוריה, ירדן, ולמחרת הצבא הסורי נסוג חזרה לסוריה מירדן ללא ירייה אחת, ללא עימות עם ישראל, ובכך מנענו לא רק את הפלת בית המלוכה ההשמי, אבל משם הכוונה הייתה להפיל את המשטרים הפרו-אמריקאים בחצי האי ערב. בשנת 73, עם תום מלחמת יום הכיפורים, אנחנו ראינו צוות של 50 מומחים צבאיים שהגיעו לישראל כדי ללמוד את לקחי המלחמה. הם בילו פה חצי שנה וחזו עם כרכים עבי קרס על לקחי המלחמה של ישראל מול נשק סובייטי. הם עשו את זה כתוצאה מהתועלת שהייתה נחלתם אחרי מלחמת 67, כאשר הם שלחו כ-20 מומחים שבילו פה 3 חודשים. כמובן שמדובר על 1981, שוב, ההפצצה של הכור הגרעיני העיראקי שתרמה לאמריקאים, ובעקבות זה גם ב-2007 השמדנו כור גרעיני בסוריה שעלול היה להביא שואה לאינטרסים אמריקאים באזור ולהביא למהפכה רבתי שלילית בכל המזרח התיכון. כל זה נמנע עקב אותה פעולה צבאית של ישראל. בשנת 1976, מבצע אנטבה, שאנו רואים בצדק, גולת כותרת למלחמת ישראל מול הטרור הבינלאומי. אבל לגבי האמריקאים, זו הייתה נקודה שממנה הם למדו, ועד היום לומדים, איך להילחם מול האיום של הטרור הבינלאומי, והדוגמאות הן רבות ומדגישות שוב. ישראל בעיני האמריקאים ולמען האמריקאים היא מעבדה בתנאי קרב, המשדרגת יכולות אמריקאיות בהיקפים דולריים שהם גדולים בהרבה, פי כמה וכמה, ממה שנקרא בטעות סיוע חוץ לישראל.